מי אתם ומה הכנתם? אני רעיה. אני אלן. אני אלן. ומה הכנתם לנו? הכנו תיק ממוחזר. לא, אני... תיק ממוחזר. ואנחנו הכנו של קורנפלקס, ומחברים כאן שקוט, ואפשר לכתוב כאן דברים לקשת את זה. על מעגל החיים של הנייר ממש בו מעגל הוא אף פעם לא נגמר זה מעגל חשוב שתלוי רק בנו כי מחזור הנייר מתחיל בבית שלנו מתנות או אוכל ואפילו דגנים ארוזים בתוך נייר מכל המינים וזה הזמן שלנו לתת את הטון אם במקום להתעלם נמחזר את הקרטון פעולה פשוטה שלוקחת דקה את מוצרי הנייר להפריד מהאשפה ולזרוק אותם לפח שלך הוא מיועד זה בכלל לא מסובך זה אפילו נחמד אם לא נוותר נקבל עולם ירוק יותר נשמור על הסביבה ניתן הפחים המיוחדים מגיעות מסעיות אל המפעל מעבירות את כל הניירות במפעל מתחילים למיין אותם שוב להוציא מהם פסולת מאוד חשוב אחר כך הנייר נכבש לקוביות קוראים להם בלות הן ממש ענקיות את הבלות מכניסים לאמבטיה גדולה שם מופרדים מסיבים כמו שהיו בהתחלה אם לא נוותר